עבור רבים בציבור היהודי בישראל, הסיפור השלם שמאחורי הקמת המדינה מהווה איום. אך האם ההכרה במאורעות הנכבה יכולה לקדם פיוס בין העמים? יום הנכבה 2012, הכתבה המרכזית. מדיניות כל ממשלות ישראל הייתה ועודנה להדחיק את האסון הלאומי שהפלסטינים חוו ב-1948. אפילו הממשלות אשר פעלו למען שלום עם הפלסטינים התעלמו מאירועי הנכבה והתייחסו ל-67 כנקודת המוצא של הסכסוך. אנחנו מסרבים לשכוח את הפליטים. אך בשנים האחרונות מספר האזרחים היהודים המשתתפים בטקסי יום הזיכרון לאירועי הנכבה גדל. זהו האסון שכונן את מצב המלחמה שבו אנחנו נמצאים היום. זהו האסון שנאסר עלינו להכיר בו, שעם השלכותיו לא התמודדנו עד היום. לא תצמח לשני עמים בארץ הזאת שום דבר מהכחשת ההיסטוריה, ולא תהיה לשום קבוצה אנושית תקומה כשהיא מכחישה את הסבל. הכחשת הסבל של האחר היא בסיס לגרימת טרגדיות עתידיות. העתיד של האזור הזה בנוי על כך שהרוב היהודי יבין את המצוקה, יבין את הנכבה של העם הפלסטיני, וביחד לנסות לבנות אלטרנטיבה שתייצר תקווה לשני העמים. המודעות של הרוב היהודי לנכבה מתעצמת על אף שממשלת ישראל הנוכחית פועלת להשתקת הדיון הציבורי. ב-2009 החליט משרד החינוך לאסור כל הזכור של הנכבה בספרי הלימוד, ובמרץ 2011 אישרה הכנסת את חוק הנכבה, האוסר על ציון יום העצמאות או יום הקמת המדינה כיום אבל. מדיניות ההשתקה של הממשלה הולידה אווירה ציבורית במי שבוחר לכבד את יום הזיכרון הפלסטיני, נחשב לבוגד ועוכר ישראל. הפכות האוניברסיטה לכלי שרת בידי אלה שרוצים להשמיד. מי שהדגל הזה מעורר אצלם כבוד! הם בהתחלה ניסו להסביר לנו שבעצם הם רוצים רק למחות על פגיעה ביקיריהם וכיוצא, ולאט לאט הסתבר שהם רוצים לפגוע בריבונות הישראלית שלנו כאן. ההוקעה הממשלתית של מצדדי הדיון הציבורי בסוגיית הנכבה הופנמה גם על ידי משטרת ישראל, שהחליטה בערב יום העצמאות להתעלם מחופש הביטוי. אנחנו בסך הכל תכננו פעולת מחאה שקטה כדי להנחיח את הנכבה במרחב הציבורי דווקא ביום הזה, אבל השוטרים לא נותנים לנו אפילו לצאת מפתח הבניין, כמו שאתה רואה. מזה מספר שנים מקיימת עמותת זוכרות ללא הפרעה פעילות הסברתית שמטרתה להביא את הנכבה לידיעת הציבור היהודי בישראל. בערב יום העצמאות המשטרה כתרה את פעילי העמותה ומנעה את יציאתם לרחוב עם חומרי ההסברה. אני רוצה לצאת בבקשה, למה אתה קולרו? בזוכרות לא ויתרו וקיימו את הפעילות המתוכננת שבועיים אחר כך. היום זה ה-15 במאי, מציינים ברחבי העולם את יום הנכבה הבינלאומי. הפעולה שלנו היום נעשית גם בסימן של ניסיונות ההשתקה שאנחנו עדים להם. אני חושבת מה שעושים פה בתל אביב זוכרות. והאזרחים דמוקרטיים יהודים זה מעשה מאוד אמיץ. הנכבה היא לא רק חלק מההיסטוריה שלי, היא חלק מההיסטוריה של האזרחים היהודים. זה מה שאנחנו צריכים להגיד, וזה לא רק הזכות שלי ללמוד מה קרה, זה הזכות שלה לאזרחים היהודים ללמוד מה הדור המייסד של המדינה, מה הוא עשה ב-48. החשיפה לצד ההיסטורי הזה היא תנאי לדו קיום אמיתי וצודק. בשיח הפוליטי בישראל עדיין שולט פחד גדול מציון הנכבה. באפריל 48! אך יום הנכבה 2012 הראה שיש לא מעט ישראלים המבינים שכדי להגיע לפיוס צריך קודם כל להכיר בסבל של האחר. נראה כי אופן ציון יום הנכבה מהווה נייר לקמוס של מצב חופש הביטוי בישראל. מעניין איך ייראה כאן יום הנכבה 2020.